שלום לכולם, וברוכים הבאים לחלק ב' של השבוע השמיני בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק א' של השבוע דיברנו על סוגיות תזמון, על שעונים, level trigger, edge triggered, וראינו מדוע דלגלג או פליפ פלופ משתמש בכניסת שעון, כניסה סינכרונית, לצורך וידוא שהמוצאים מתפקדים כמו שצריך, בלי כל מיני קפיצות, בצורה מסונכרנת, מתי שאנחנו מצפים שהמוצא ישתנה, הוא משתנה בצורה סדורה. היום אנחנו נראה איך אפשר להשתמש ברכיבים האלה שמסונכרנים לפי אות שעון, בשביל לייצר מעגלים מתוחכמים יותר. בקורס אנחנו נראה 4 סוגים של מעגלים כאלה. היום אנחנו נלמד את השניים הראשונים, מימוש של מונים, counters באנגלית, ומימוש של אוגרים או registers באנגלית, רגיסטרים, שהם רכיבי זיכרון בסיסיים. בהמשך, בארצות הבאות נלמד גם מעגלים מתוחכמים יותר, שזה מערכות מצב סופיות וממש זיכרון SRAM או DRAM. אז בואו נתחיל. מונים. המונה הבסיסי ביותר, כן, הוא ממש כמו סטופר. לוחצים על כפתור והוא מתחיל לספור בצורה בינארית. 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, בצורה סדורה במהירות קבועה. יש למונים המון שימושים, גם בשביל לשלוט על רכיבים אחרים במחשב, כן, או בכלל במעגל. קאונטר זה רכיב מאוד בסיסי. זהו ריפל קאונטר, כן? ריפל זה גליות או אדווה בעברית. המעגל הזה, שימו לב, הוא מעגל אסינכרוני. למרות שיש לי כניסת שעון לכאן, הכניסת שעון לא מחוברת לכל הרכיבים במעגל. כן? השעון של הרכיב השני מחובר למוצא של הרכיב הראשון. שעון של הרכיב השלישי מחובר למוצא של הרכיב השני, של ה-T פליפ פלופ השני. וכאן אני רוצה להדגיש משהו, אני רוצה להדגיש שההגדרה המדויקת של מעגל סינכרוני, זה מעגל שבו כל הכניסות הסינכרוניות, כניסה סינכרונית זה כניסה שמצפה לאות שעון, בסדר? אז מעגל סינכרוני זה מעגל שבו כל הכניסות שמצפות לאות שעון, תקבלנה את אותו השעון. עזבו שני דוגמאות מתוחכמות כמו מחשבים ששם יש מולטיפלייר שראינו בפעם הקודמת, אני אדבר על המעגלים שלנו, בסדר? ההגדרה הבסיסית היא כזאת שכל כניסות השעון של רכיבי המעגל יקבלו את אותו אות שעון. במקרה הזה זה לא קורה, רק המעגל הראשון מקבל את אות השעון, שאר המעגלים מקבלים אות אחר. לכן המעגל הזה הוא מעגל אסינכרוני, ובאמת נראה שיש איתו בעיה מסוימת. הוא מונה כמו שצריך. איך הוא מונה? כן? אנחנו עוד שנייה נראה ממש את כל הפרינט סקרין של הסימולציה ונדבר על זה. הוא מונה בצורה עולה 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, ממש מניה בינארית, אבל יש לו דיליי שהולך וגדל, כן? תסתכלו נגיד כאן, אני צריך שכל האותות יתחלפו בבת אחת בשביל המספר הבא, אז השעון מתחלף ברגע מסוים, המוצא Q0 יתחלף רק אחרי איזשהו דיליי מסוים, Q1 יתחלף אחרי דיליי גדול יותר, Q2 אחרי דיליי עוד יותר גדול. הסיבה הזאת קורית בגלל שהרכיב השני מגיב רק אחרי שהרכיב הראשון סיים להגיב, והמוצא, במקרה הזה נוט שלו, כן, אבל זה לא משנה שהמוצאים מתחלפים ביחד, מפעיל את הרכיב השני כי הוא קיבל עוד שעון. ורק כשהרכיב השני מסיים, ואז המוצא שלו משתנה, אז הוא מפעיל את הרכיב השלישי. ואז יש לנו פה דיליי שהולך וגדל, כמו שכבר ראינו כמה פעמים בעבר, וזה יוצר את ההשעיה הזאת שהולכת וגדלה. זה החיסרון של המעגל הזה. בואו נראה שנייה איך הוא מונה, ואז נראה איך אנחנו מתקנים את זה בעזרת מעגל סינכרוני. אז ככה, המעגל הזה הוא אותו מעגל כמו המעגל הקודם, רק ציירתי אותו והפעלתי סימולציה, זה ציר הזמן, ואלה האותות לפי הצבעים השונים. השעון הוא
צהוב כאן, כן, הוא מתנדנד 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. המוצא של הדלגלג זה דלגלג מסוג T פליפ-פלופ, בסדר? T פליפ-פלופ, אני מזכיר לכם, אם יש ב-T 1, אז הוא מבצע טוגל, הוא כל פעם יהפוך את המוצאים, כל פעם שהוא צריך לשנות את המוצא, המוצא יתהפך. אם הוא היה 0 הוא יהיה 1, אם הוא היה 1 הוא היה 0. כל עוד T הוא 1. כל ה-T'ים פה מחוברים ל-1 של כל השלבים. אוקיי? השעון מחובר ל-T פליפ-פלופ הראשון. אז מה קורה? ה-T פליפ-פלופ הראשון זה T פליפ-פלופ מסוג Positive Edge Trigger. המוצא שלו יתחלף כשהשעון משתנה מ-0 ל-1. Positive Edge Trigger, ראינו את זה פעם קודמת. אז בואו נראה מה קורה. T הוא 1, אז הוא תמיד ירצה להפוך את המוצא, להחליף את המוצא למה שהיה מקודם, רק הפוך. נסתכל Q0, שזה כאן, הירוק. כשהשעון מתחלף מ-0 ל-1, Q0 מתחלף מ-0 ל-1, נכון? יש אולי איזשהו דיליי מאוד מאוד קטן, שזה הדיליי שלוקח לרכיב הראשון לעבוד. בסדר, אין מה לעשות, יש דיליי. סבבה, השעון יורד ל-0, לא קורה שום דבר. שהשעון עוד פעם משתנה מ-0 ל-1, רק כשהשעון משתנה מ-0 ל-1, הרכיב הזה ישנה את המוצאים, אם צריך. יכול להיות שלא צריך לשנות אותם, אבל אם צריך הוא ישנה את המוצאים, בגלל שהרכיב הזה הוא Positive Edge Trigger. צריך להיות פה משולש, אבל בסימולציה התוכנה הזאת לא מציירת, אבל אני מזכיר לכם שאם מציירים את המעגל על דף ועט, אז יש משולש כזה. נסמן שזה Positive Edge Triggered, בגלל ש-T הוא תמיד 1 כאן, כן, אני מזכיר, בתוכנה הזאת ירוק זה 1 ואפור זה 0, T הוא תמיד 1, אז כל פעם שהשעון עולה מ-0 ל-1, תהיה תחלופה של המוצא. אז השעון עלה מ-0 ל-1, והמוצא התחלף כאן, מ-0 ל-1, בום, המוצא ירד חזרה ל-0. פעם הבאה שהשעון עולה מ-0 ל-1, אז המוצא הירוק, Q0, מתחלף עוד פעם, הפעם מ-0 ל-1, פעם הבאה הוא יתחלף מ-1 ל-0, וככה המוצא מתחלף. בסדר, זה המוצא הראשון שלנו, בירוק. וסימנתי פה, ציירתי פה למטה את הערכים שלו, זה 0, 1, 0, 1, 0, 1, כן, ועוד 1, 0, 1, וככה נמשיך על 0, 1, 0, 1. עכשיו בוא נסתכל על הרכיב השני. הרכיב השני מקבל בתור עוד שעון את המוצא נוט של הרכיב הראשון. עכשיו הסיבה שהמוצא נוט זה פשוט שהמונה הזה ימנה כלפי מעלה, אם לא נחבר את זה בתור נוט, זה תרגיל טוב, שווה שתנסו לעשות את זה בעצמכם לראות שאתם מבינים, אז הוא ימנה כלפי מטה. בסדר? אם אני מחבר את זה ל-Q גג, כן? לנוט של ה-Q, לשעון של הרכיב הבא, אז אנחנו מונים כלפי מעלה. ו-T הוא עדיין על 1. אז מה קורה? בואו נסתכל על המוצא של הרכיב השני, שהוא הכחול, Q1, כשהשעון שלו, כניסת השעון זה הנוט של הירוק. אז תראו מה קורה. אני מזכיר לכם שהרכיב הזה הוא Positive Edge Trigger, זה אותו רכיב כמו כאן, נכון? אז כל פעם ש-Q0 שלי יורד מ-1 ל-0, כן? ש-Q0 יורד מ-1 ל-0, זה אומר ש-Q גג עולה מ-0 ל-1, נכון? כי Q גג זה ההופכי של Q. ולכן, כל פעם ש-Q0 יורד מ-1 ל-0, Q גג עולה מ-0 ל-1, ואז זה אומר שהרכיב השני קיבל שעון שמשתנה מ-0 ל-1, אופה, ובגלל שה-T הוא 1, אז הוא יהפוך את המוצא. וזה בדיוק מה שקורה כאן. אנחנו מתחילים ב-0, ברגע ש-Q0 יורד מ-1 ל-0, זה אומר שהגג שלו הוא מ-0 ל-1, וזה גורם לרכיב השני להגיב. אז הרכיב השני מגיב כאן, לא עולה ל-1. אותו דבר עוד פעם כאן. ש-Q0 יורד מ-1 ל-0, זה אומר ש-Q0 גג עולה מ-0 ל-1 ו-Q1 ישתנה. בסדר? וככה זה חוזר על עצמו ו-Q1 משתנה. כמו שצריך, שימו לב שאין מה לעשות, יש דיליי מסוים, נגיד ניקח כאן, אבל דיליי קורה תמיד, מהרגע ש-Q0 משתנה, יש דיליי קטן עד ש-Q1 ישתנה, כי לרכיב הזה לוקח זמן לפעול. בסדר? רשמתי כאן בכחול את המוצאים של הכחול, שזה 0, 0, 1, 1,
0, 0, שזה כאן וכאן, 1, 1, 1, 1. כל מחזור שעון אני סימנתי מספר, בסדר? ככה חילקתי. כן, זה מחזור שעון 1, אז יש כאן 0. מחזור שעון שני, יש כאן 1, בסדר? לפי מחזור ראשון. אז יש לי 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, ככה אני אמשיך הלאה. הכתום, בדיוק אותו דבר, כן? פשוט עכשיו Q1 גג, זאת הכניסה לשעון, ו-Q2 זה המוצא, אז זה ייראה אותו דבר פשוט יותר איטי, כן? אבל הכתום מתנהג בדיוק אותו דבר ביחס לכניסת השעון, שזה הנוט של הכחול, או שהכחול יתנהג לפי הכניסת שעון, שזה הנוט של הירוק, ואותו דבר הסגול, שמחובר לאדום. עכשיו, רשמתי פה למטה את כל המוצאים של כולם, ואז תראו מה מקבלים כאן. בהתחלה אני מקבל 0, 0, 0, 0, שזה 0 בבינארי. במחזור שעון הבא קיבלתי 0, 0, 0, 1, שזה, ה-1 זה ה-LSB, Q0 זה LSB, Q3 זה MSB, שזה 1 בבינארי. מחזור שעון הבא קיבלתי 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, כן, 11, 12, 13, 14, 15, ופשוט השעון סופר בינארית, ברגע שהוא מגיע ל-1, 1, 1, 1, זאת אומרת 15, הוא מתחלף, הכל יורד ל-0, והכל ממשיך עוד פעם. שימו לב שגם כאן רואים אולי מאוד בבירור שיש את הדיליי. כן, זה לא יורד בבת אחת, אלא קודם כל הירוק יורד, רק אחרי זה, אחרי דיליי מסוים יורד לכחול, עוד דיליי הכתום ועוד דיליי הסגול. לכן קוראים לדבר הזה ריפל קאוטר, לקאוטר הספציפי הזה, למעגל הזה ריפל קאוטר, ריפל גליות, כן? כי יש לנו כמו איזשהו גל כזה שמתרחב, ככל שהמונה כולל יותר טיף לבלובים, בשביל לספור עד מספר יותר גבוה לפני שהוא מתאפס, כן? הוא יתאפס כשהוא יגיע לסוף הספירה הבינארית האפשרית על ידי מספר הביטים שלו, המוצאים שלו, במקרה זה 4, אז ככל שיהיו לנו יותר ביטים, ההשהיה של הביט האחרון תלך ותגדל לעומת הביט הראשון, כי יש לנו עוד רמות לעבור. איך אפשר לפתור את זה? אפשר לפתור את זה על ידי, כמו שאמרנו, מעגל סינכרוני. מעגל סינכרוני זה מעגל שבו לכל כניסות השעון, לכל הרכיבים שיש כניסת שעון, אנחנו נכניס את אותו שעון, כמו שאנחנו רואים כאן. בסדר? כל הכניסות שעון מקבלות בדיוק את אותו שעון. עכשיו, יופי, אני אצטרך אבל קצת לוגיקה, אני לא אוכל לחבר את המוצאים של הדרגה הקודמת לדרגה הבאה כמו שעשינו בריפל קאונטר, אז אני אצטרך קצת לוגיקה בשביל לגרום לדבר הזה למנות, לספור. איך עושים את זה? בואו נסתכל שנייה על טבלת האמת של המעגל הזה, אבל זה לא טבלת אמת רגילה, כי יש לה כיוון. כן? אנחנו מתחילים מ-0, 0, 0, אנחנו רוצים אחרי זה שהמוצאים יהיו 0, 0, 1, בשלב הבא 0, 1, 0, בטיים הבא 0, 1, 1, כן? זה ממש ספירה בינארית. אנחנו נדבר על איך הם מתכננים ומנתחים מעגלים כאלה, שיש חוקיות ויש זמן, כן? יש אפקט של זמן בשבוע הבא. אבל בינתיים בואו נעשה איזשהו תכנון בסיסי. אז יש לי כאן 0, 0, 0, כן? זה השלב הראשון. שלב השני 0, 0, 1, שלב השלישי 0, 1, 0, נכון? זה הספרות הבינאריות, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, ואז אני חוזר על עצמי 0, 0, 0, וממשיך הלאה בצורה מחזורית. אז אני רוצה להסתכל ולראות מתי כל דבר משתנה, מתי Q0 משתנה, Q1 משתנה ו-Q2 משתנה. אני מזכיר לכם שאלה T פליפ-פלופים, אז כש-T הוא 1, אנחנו עושים טוגל והופכים את המוצא. אני רוצה לראות מתי צריכים לעשות טוגל ולהפוך את המוצא. זאת אומרת שה-Q משתנה. אז אנחנו רואים ש-Q1 משתנה כל הזמן, כן? כל מחזור שעון, הוא היה 0, הוא 1, 1 מיד 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, כן? ה-Q הראשון כל הזמן משתנה, Q0 כל הזמן משתנה, ולכן אני פשוט שם פה 1 ב-T, בשביל שהוא כל הזמן ישתנה לי. ואז Q0 כל הזמן משתנה. עכשיו בוא נסתכל על Q1. מתי Q1 משתנה? אז תראו, Q1 משתנה רק אם Q0 היה 1, נכון? מתחילים ב-000, אחרי זה 001. אוקיי, Q0 ספרת האחדות, ה-LSB היא 1, בפעם הבאה Q0 משתנה בכל מקרה, וידאנו את זה. אבל אם Q0 היה 1, אז בפעם הבאה
במחזור שעון הבא, פק, אנחנו מצפים ש-Q1 יתחלף ל-1. עכשיו, Q1 נשאר 1, עד מתי? עד ש-Q0 עוד פעם הוא 1, וכש-Q0 עוד פעם יהיה 1, אז בפעם הבאה Q1 צריך להתחלף עוד פעם ל-0. זאת אומרת ש-Q1 יתחלף רק אם Q0 הוא 1. בסדר? ואני מזכיר לכם שזה T פליפ-פלופ. T פליפ-פלופ מחליף את המוצא אם ה-T שלו הוא 1. אם ה-T הוא 0, אז המוצא לא משתנה. ולכן ל-T1 אני מחבר את Q0 ל-T. ואז רק כשה-Q0 הוא 1, מגיע אות השעון, אות השעון הגיע, כן, עולה מ-0 ל-1, זה positive edge triggered. כל הרכיבים אומרים, אוקיי, בוא נסתכל על המוצא, מה קורה? סבבה, Q0 שלי הוא 1, אז אני הופך את Q1, לא משנה מה הוא היה, אני הופך אותו. אם הוא היה 0 הוא יהיה 1, אם הוא היה 1 הוא יהיה 0. עכשיו אנחנו מניחים שהכל קורה בבת אחת, אז ברגע שהשעון מגיע, גם אם Q0 מתחלף בדיוק באותו זמן, עדיין יש לכל רכיב דיליי, נכון? אז ה-Q הקודם, כן, לפני שה-Q הזה יתחלף, ישפיע. זה בדיוק מה שקורה כאן, אנחנו נדבר בדיוק על הניואנס הזה בהרצאה הבאה שנדבר על מכונות מצבים סופיות. נמשיך, אז Q2. Q2 מתי הוא מתחלף? בדיוק בצורה דומה. רק שגם Q1 וגם Q0 הם אחדים, רק אז Q2 מתחלף ל-1. נכון? ואז עוד פעם, שניהם מתחילים לספור, 1-0-0, 1-0-1, 1-1-0, ברגע ש-1-1-1 עוד פעם, גם Q0 וגם Q1 שניהם על 1, רק בנקודת זמן הזאת, בפעם הבאה, בום, Q2 מתחלף. אם הוא היה 1 הוא יהיה 0. ולכן אנחנו נכניס לרכיב של Q2, שמוציא את Q2, שער end של Q0 כפול Q1. נכפיל את שניהם, כי רק כאשר שניהם 1, תהיה לי תחלופה. כל מקרה אחר, המוצא של end של Q0 כפול Q1 הוא 0, ואם T של רכיב T פליפ-פלופ הוא 0, המוצא לא מתחלף, ואז Q2 יישאר כאן על 0 וכאן על 1 קבועים. ככה אפשר להמשיך הלאה והלאה, נכון? T3 יהיה פשוט end של שלושת הביטים הקודמים, Tn של הביטים הקודמים עד אליו. end, כן? Tn יהיה end של כל הביטים הקודמים עד אליו. וככה אפשר לייצר את המונה הזה. עכשיו שימו לב שבמונה הזה הדיליי שלי תמיד יהיה בסך הכל הדיליי של רכיב אחד או רכיב אחד ושאר end. ברגע שזה קורה, יש לי את המוצא, אבל את האמת הרכיב של השאר end זה לא מעניין אותי, כי אני לוקח את ה-Q, את התוצאה מכאן. נכון? ברגע שהגיע אות השעון, אז הרכיב הזה עובד, באותו זמן שהוא התחיל לעבוד, גם זה התחיל לעבוד, גם זה יתחיל לעבוד וגם זה יתחיל לעבוד, כל הרכיבים שלי לפי הסדר, ואז אני אקבל אחרי הדיליי של דלגלג בודד את Q0, את Q1, את Q2 ואת Q3. נכון שיקח עוד זמן לאנדים האלה לשנות את הכניסות של ה-T, אבל זה כבר too late. הדלגלג כבר הגיב, השעון כבר עלה ל-1, זה ישפיע על הפעם הבאה. עד הפעם הבאה זה המון זמן ברור שהדיליי של האנדים האלה כבר לא ישנה, הכל ישתנה, ואני מחכה למחזור השעון הבא. כן, אני מזכיר, אנחנו מניחים שדיליי של שערים הוא הרבה יותר קטן מאשר מחזור השעון. זה כל הרעיון. ואז מקבלים את המעגל הזה, שהוא גם הוא סופר, ואין לי את הדיליים האלה, שהולכים ומצטברים, את השעה שהולכת ומצטברת. בואו נראה את זה באותה סימולציה בדיוק. אז הנה, הכנתי את אותה סימולציה בדיוק עם אותם רכיבים ממקודם, רק שעכשיו שמתי פה שערי end וחיברתי את אותו שעון, עכשיו זה מעגל סינכרוני, כן, בדיוק אותו דבר, 0, 0, 0, 1, 0, 0, או 0, 0, 1, תלוי מאיזה כיוון אתם מסתכלים, לא משנה, 0, 1, 2, 3, הוא סופר עד 15 ויורד חזרה ל-0, תסתכלו כאן לדוגמה, אז נכון, יש דיליי בין השעון שעולה מ-0 ל-1, כן, דיליי קטן, עד שהדלגלג 1 עובד, אבל זה אותו דיליי לכולם, כן, תסתכלו כאן, לדוגמה, יש דיליי קטן, ואז אין דיליי יותר, אין הפרש בין המוצא של Q0, שזה הירוק, ל-Q1 שזה הכחול, ל-Q2 שזה הכתום, ול-Q3 שזה הסגול. פתרתי את בעיית הדיליי. עד כדי דיליי של דלגלג אחד, אבל בסדר.
כמובן שכמו שאמרנו אין ארוחות חינם, זה מגיע לחשבון סיבוכיות. המעגל הזה גם יותר מסובך להכין אותו כי צריכים עוד שערים לוגיים, וגם יותר מסובך לתכנן אותו. אנחנו עוד לא יודעים איך לתכנן מעגל כזה, אני רק הראיתי לכם איך הוא עובד, נלמד לתכנן מעגלים כאלה בשבוע הבא. אוקיי, אז זה הרעיון של מונים. יש עוד נקודה, אגב זאת רק שימו לב השוואה, תראו כאן ממש איזה דיליי יש, לעומת כאן שאין דיליי, זה בדיוק את אותה מניה דרך שני מונים שונים, פעם אחת הריפל קאונטר ופעם אחת הקאונטר הסינכרוני, ממש רואים יפה איך כאן יש לנו את הדיליי הנגרר וכאן אין. עכשיו, אז עוד נקודה מעניינת היא שאני יכול לעשות מונה גם באיזה בסיס שאני רוצה, לא רק בינארי. כרגע יש לנו מונים שהם רק בינאריים, ברגע שהמונה מגיע ל-1-1-1-1, הכל מתהפך ומתאפס. מה קורה אם נגיד אני רוצה לעשות מונה שסופר רק עד 6 וב-6 הוא מתאפס? אז בשביל זה אנחנו יכולים להשתמש בכניסות האסינכרוניות של הקליר והפריסט שראינו. כן? לדוגמה אני רוצה לעשות מונה שסופר עד 6, ויש לי את המונה שבנינו לפני רגע שסופר מ-0 עד 1-1-1-1-1, כן? זאת אומרת מ-0 עד 15. מה אני עושה? אני לוקח את המונה שלי ואני מחבר אותו ככה שברגע שהוא יגיע במקרה הזה 6, כן? ברגע שיגיע ל-6, בעזרת איזשהו שער לוגי, הוא יוציא אות, והאות הזה אני מכניס לכניסת האיפוס שלו. עכשיו, במקרה הזה שימו לב שכניסת האיפוס היא עם גג, כן? אז זה אומר שהאיפוס הזה, זאת כניסה שהיא Active Low, בסדר? אם יש כניסה עם גג, זה עוד שיטה לסמן שהכניסה היא עם Active Low. אם היינו לא מציירים את הגג הזה, אז היה אפשר לשים פה עיגול כזה, אתם זוכרים? עיגול זה נוט. אז מה קורה כאן? המונה מתחיל לספור מ-0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, ממש מתחיל לספור בינארית. עכשיו זה שער end, כן? אז כל עוד אחת מהרגליים שלו Q2 ו-Q1 היא 0, הוא מוציא 1. ושום דבר לא קורה, הוא ממשיך לספור. אבל ברגע שהוא מגיע ל-6, ו-6 זאת הפעם הראשונה שיהיה לנו 1, 1, 0, זאת אומרת הפעם הראשונה שגם Q2 וגם Q1 הם 1. ברגע שאנחנו מגיעים ל-6, השער end הזה כאן, השער NAND הזה כאן, מקבל 1-1 בשתי הרגליים שלו, שער NAND, אז הוא מוציא 0. הוא הוציא 0, אז הכניסת clear שהיא Active Low, אומרת למודול הזה, למונה הזה, אוקיי, רגע, מאפסים אותך, תוריד את כל הכניסות ל-0, כאילו קיבינו אותך. אוקיי, הכל יורד חזרה ל-0, הכל פה הופך ל-0, עכשיו ברגע שהכל כאן הופך ל-0, אז גם Q2 ו-Q1 הם 0, השער end הזה, שמקבל עכשיו 0-0, מוציא מיד 1, משנה את הכניסת clear ל-1, אז המונה מתחיל לחזור לחיים ולעבוד, אבל הוא כבר עבר איפוס, הוא מתחיל מ-0, ואז הוא מתחיל עוד פעם לספור מחדש מ-0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, עד שהוא מגיע ל-6. כשהוא מגיע ל-6, בום, אותו דבר קורה עוד פעם, מתאפס, וככה יש לנו סטופר, מונה, שסופר עד 6, וכל פעם שהוא מגיע ל-6 הוא מתאפס. קוראים לזה לפעמים מודולו 6, זה משיעורי תכנות אם אתם זוכרים, מודולו אומר בסיס של 6. זה דוגמה למעגל מונה שסופר עד איזשהו מספר שהוא לא בהכרח חזקות של 2 לפי הספרות הבינאריות. אוקיי, סיימנו עם החלק הראשון של החלק ב', שזה מונים, ועכשיו נעבור לרגיסטרים או אוגרים. מה זה רגיסטר? רגיסטר זה רכיב שבנוי מסט של לגלגים, של פליפ-פלופים, והוא נועד לשמור מידע בינארי, כן? במקרה הזה, זו הדוגמה הבסיסית ביותר לרגיסטר, זה פרלל רגיסטר, רגיסטר פרללי, מקבילי. למה מקבילי? כי מכניסים את המידע לכל הדגלגים במקביל, בגלל זה הוא נקרא מקבילי. לעומת בהמשך נראה רגיסטר סריאלי, טורי, שצריכים להכניס לפי הסדר את המידע. אז המידע נכנס בצורה מקבילית לשלושת הדגלגים כאן, אוקיי? זה האינפוט שלנו, i1, i2, i3, שימו לב למרות שזה SR פליפ פלופים,
בגלל שיש כאן את המהפך הזה, זה מתפקד כמו D פליפ-פלופ. בסדר? והרבה פעמים באמת עושים את זה פשוט עם D פליפ-פלופים. וזה השעון שלנו, מחובר לקלוקים. הרעיון הוא כזה, ברגע שמגיע הקלוק זה positive edge triggered, שעולה מ-0 ל-1, בנקודה הזאת, מה שיש ב-I1 עובר ל-A1, מה שיש ב-I2 עובר ל-A2, מה שיש ב-I3 עובר ל-A3, כי זה D פליפ-פלופ, והוא נשאר ב-A1, A2, A3, עד מחזור השעון הבא, עד הפעם הבאה שהשעון משתנה מ-0 ל-1. בסדר? השעון משתנה מ-0 ל-1, יש לנו שינוי, ואז השעון מתישהו ישתנה מ-1 ל-0, שום דבר לא ישתנה, ורק כשישתנה עוד פעם מ-0 ל-1, אז מה שיהיה אז בעתיד ב-I1, A2, A3 יעבור ל-A1 ו-A2 ו-A3. בזמן מחזור השעון הזה, כן, אחרי שינוי מהרגע שהשעון השתנה מ-0 ל-1, מה שיש ב-A1, A2, A3 נשמר ב-A1, A2 ו-A3 בצורה קבועה בדלגלגים האלה. ולכן אנחנו יכולים לשמור כרגע במימוש הזה למחזור השעון אחד מה שיש בפנים. אני יודע שזה קצת מטומטם, למה פשוט לא לחבר חוט? נראה שוב בהרצאה הבאה כשנדבר על מערכות מצב סופיות, איך משתמשים בדברים האלה בשביל לעשות דברים. לפעמים לשמור למשך מחזור שעון אחד זה משהו מאוד חשוב, לעומת חוט. Okay? אפשר לעשות בדיקות אותו דבר, אבל אם, שוב, אני לא רוצה שזה יהיה ממש רק חוט, אלא שתהיה לי שליטה מתי אני יכול להטעין את המידע הזה, אם אני רוצה לשמור אותו ליותר משעון מחזור אחד בכל זאת, יותר ממחזור שעון אחד בכל זאת, סליחה, אני יכול לשים את כניסת load. מה כניסת load הזאת עושה? שימו לב. כניסת load זה בעצם שער end כשנכנס לכל כניסה חוץ מהשעון של הדלגלגים שלי. יש לי שער end עם מה שצריך להיכנס ל-S ול-R, שזה I1 או I1 not במקרה הזה, I2 ו-I3 עם הדלגלגים המתאימים. כל שער end כזה מחובר בצד אחד לכניסה שהוא צריך להיות מחובר אליה, בצד שני לכניסת load. אז אם load יהיה 1, שווה ל-1, שום דבר לא משתנה והכל טוב ויפה. מה שיהיה ב-I, כשהשעון מגיע מ-0 ל-1, עובר ל-A הרלוונטי. אבל אם load הוא 0, כן, אז יש לנו כאן SR פליפ-פלופ, שגם כשהשעון יגיע, יש 0 ב-S ו-0 ב-R. אנחנו יודעים ש-SR פליפ-פלופ, כשיש 0 ב-S ו-0 ב-R, המוצא לא משתנה. ואז אני יכול לשמור כמה זמן שאני רוצה את A1, את A2 ו-A3 שיש כרגע בתוך הדלגלגים האלה. כן? הערך של Q שהוא A1, הערך של Q השני שהוא A2 והערך של Q השלישי שהוא A3 יישארו קבועים כל עוד הלואוד הוא 0. רק ברגע שהלואוד הוא 1, אז בפעם הבאה שהשעון ישתנה מ-0 ל-1 והדלגלגים האלה יתחילו לקחת את מה שיש בכניסות, לעבד אותן ולהוציא למוצא, אז העיים האלה ישפיעו. בסדר? זה חשוב. כל עוד הלואוד הוא 0, המוצאים נשארים קבועים. כשהלואוד 1 זה לא שמיד המוצאים ישתנו, אלא כשהלואוד 1 צריכים עדיין לחכות לפעם הבאה שהשעון ישתנה מ-0 ל-1, כי רק אז הדלגלגים האלה יבצעו את מה שהם צריכים לעשות. נכון? כי אנחנו סינכרונים. לעומת זאת, כניסת קליר עובדת קצת אחרת. כניסת קליר מחברים אותה לכניסה שאנחנו מממשים בתוך הרכיבים האלה, שהיא כניסה אסינכרונית. עכשיו שימו לב שיש פה עיגול כזה, זה אומר שזה קליר שהיא activated low, low active או active low. כל עוד קליר שווה ל-1, שום דבר לא משתנה והכל בסדר. אבל ברגע שמי שלוקח את קליר ומוריד אותו ל-0, כן? ברגע הזה, בום. לא משנה מה השעון, מה הלואוד, מיד. כל ה-A'ים שלי הופכים להיות 0. ככה אני בעצם עושה reset, לוחץ על כפתור ומאפס את הזיכרון שלי. זה הרעיון של המעגל הזה, שהוא מעגל קצת יותר מתוחכם על בסיס המעגל הקודם, אבל כמו שאמרתי גם המעגל הקודם הוא מאוד חשוב, בלי התוספות האלה, במעגלים שנקראים מכונות מצב סופיות, נראה את זה בפעם הבאה. בואו נמשיך. Shift Register. אז Shift Register זה רגיסטר שהוא סריאלי. זוכרים שאמרנו שיש Parallel Register, מקבילי, שני הרגיסטרים שראינו עד עכשיו, או רגיסטר אחד שהוא בעצם רגיל ומתוחכם יותר, או משודרג, ו-Shift Register זה רגיסטר סריאלי. מה קורה כאן? אז שוב, כניסת קליר היא בדיוק אותו דבר כמו פעם הקודמת, נועד לאפס הכל. אבל עכשיו, שימו לב שיש לי רק כניסה אחת של input, כן?
והיא מחוברת לדגלג הראשון, הראשון מחובר לשני, שני לשלישי והשלישי לרביעי. אז מה קורה כאן? עכשיו, ברגע שמגיע השעון, אות השעון, כל הדגלגים עובדים. הדגלג הראשון לוקח את מה שיש בכניסה שלו, מאבד ומוציא החוצה. הדגלג השני לוקח את מה שהיה בדגלג הראשון, מאבד ומוציא החוצה. הדגלג השלישי עושה אותו דבר, לוקח מה שהיה בדגלג הקודם, מאבד ומוציא החוצה, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, כשמחברים דגלג SR לדגלג SR, כשה-Q מחובר ל-S וה-Q גם מחובר ל-R, אני מעביר את מה שיש בדגלג בדיוק הלאה. כי אם Q שווה ל-1, זה אומר ש-S1 R הוא 0, כי זה NOT, אז ה-Q הבא יהיה 1, כן? ואם ה-Q הוא 0, זה אומר ש-Q גג יהיה 1, יש לי כאן 0 ו-1, אז זה reset, בדיוק עושה אותו דבר, אז כאן יהיה לי 0 וכאן יהיה לי 1, כן, ב-Q ו-Q גג הבאים, אז ככה אני יכול לוודא, או ככה מוודאים, שבדיוק מה שיש כאן יעבור הלאה. בצורה סריאלית, זאת אומרת, אם נגיד עכשיו אני מכניס לכאן 1, שעון יתחלף פעם אחת, אז כאן יהיה לי 1, נגיד שהתחלתי שהכל אפסים, איפסתי את זה. הכל אפסים, עכשיו אני מכניס לכאן 1, מחזור שעון ראשון, כאן יהיה לי 1, וכאן ימשיכו להיות אפסים. עכשיו אני מוריד מיד אחרי שהכנסתי לכאן 1, השעון יתחלף, אני מוריד את זה חזרה ל-0. פעם הבאה שיבוא השעון, אז ה-1 הזה יעבור לכאן, כן? ה-0 שהיה כאן יעבור לכאן, ה-0 שהיה כאן יעבור לכאן, וכאן נכנס לי 0, אז יהיה לי כאן 0. במחזור שעון הבא, ה-1 יזוז למקום הבא, לפליפ-פלופ השני. בפעם הבאה, שעוד פעם יהיה לי מחזור שעון, שעולה מ-0 ל-1, אחרי עוד מחזור שעון, הדגלג השלישי, שברגע שהשעון מגיע, בכניסה הזאת שלו, יש את המוצא של הדרגה הקודמת שזה 1 ו-0. אז הוא יגיד, סבבה, יש לי פה 1, הוא יהפוך להיות 1 וישמור על 1 ב-Q שלו. בזמן הזה, הדגלג הזה יקבל כאן 0, כי כאן היה 0 ויהיה כאן 0. וככה גם המחזור הבא. זאת אומרת, אנחנו נקבל, שבמחזור שעון הראשון נקבל 1, 0, 0, 0. מחזור שעון הבא נקבל 0, ה-1 יעבור לכאן, 0, 0. במחזור שעון השלישי, ה-1 יעבור לכאן, אז יהיה לנו 0, 0, 1, 0. במחזור שעון הרביעי, יהיה לנו 0, 0, 0, 1, ובמחזור שעון החמישי, ה-1 יצא החוצה והכל עוד פעם יהיה אפסים. עכשיו ברור שאם נכניס מתישהו באמצע עוד פעם 1, אז עוד פעם ה-1 הזה יתחיל לחלחל כל מחזור שעון ויעבור. אז בעצם מה שאנחנו מקבלים כאן זה רכיב שלוקח את הכניסה שלי ובכל מחזור שעון דוחף אותה למקום הבא, ודוחף את המקום הבא למקום אחריו, את המקום אחריו למקום עוד יותר אחריו, עד שבסוף אנחנו נקבל את מה שהיה לפני 4 מחזורי שעון. זה נקרא שיפט רגיסטר ומשתמשים בזה כמו מחסנית, כן? מה נגיד אם אני עכשיו שומר פה משהו, שומר, אני יכול לשמור פה עוד 4 דברים, וזה מחסנית מהסוג של first in, אם שמעתם את הביטוי first in, first out, מה שנכנס קודם הוא הראשון שיצא. בסדר, יש כל מיני סוגי מחסניות, זה קורסים של שמירת נתונים, אנחנו לא כל כך, או מבנה נתונים, לא כל כך קשור אלינו, אבל אם שמעתם את הביטוי FIFO, first in, first out, ככה מממשים את זה. עוד דוגמה לרגיסטר, במקרה הזה זה רגיסטר מקבילי, כן? הכניסות פה הן ב-enabled, low enabled, כן? בגלל זה יש את העיגול הזה, active low, סליחה, יש את העיגול הזה, גם פה יש עיגולים, כי זה, כל הכניסות פשוט הן ספציפית במימוש הזה, ב-active low, עם כניסת enable. מה הכניסת enable הזאת עושה? את הרכיב הזה לא ראינו עוד עכשיו, אנחנו גם לא נראה אותו כי אנחנו לא כל כך משתמשים, זה רכיב שהוא לא כל כך קשור למעגלים דיגיטליים ישירות, אבל זה כמו מתג, בסדר? תחשבו שיש לי כאן שער end in enable, זה בדיוק אותו דבר, או nend, בגלל שזה במקרה הזה active low. לא nend, סליחה, זה מהפך לפני שער nend. המשמעות היא שאני יכול לשלוט האם המוצאים ייתנו את מה שהם צריכים לתת, או שהם פשוט לא ייתנו כלום וייתנו 0. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב כי לפעמים מחברים כמה רגיסטרים לאותם חוטים, ואני רוצה לוודא שרק אחד ישלוט עליהם. עכשיו, זה לא מדויק, כי אם אני נותן 0 על חוט, אני לא ממש יכול לתת לו 1 על חוט. הרעיון הוא שהרכיב הספציפי הזה לא ממש נותן 0. זוכרים שלפני כמה הרצאות
מישהי שאלה האם יכול להיות חוט לא מחובר, אז אמרתי שנראה רק מקרה אחד או שניים שזה יקרה, אז זה אחד מהמקרים המאוד נדירים האלה שאנחנו רק נדבר עליהם, קוראים לזה HiZ, אבל אנחנו לא באמת נצטרך איתם בקורס. הרכיב הזה, הסיבה שהוא נמצא כאן ולא סתם שער end, או מהפך או משהו, זה כי הרכיב הזה ברגע שהכניסת enable גורמת לרכיב הזה להתנתק, הוא ממש מנתק את החוט. ממש מנתק את החוט, ואז המוצאים לא מחוברים בכלל לדבר הזה. זה נועד לדוגמה במחשבים, היום זה קצת פחות, אבל במחשבים הקלאסיים שלנו, נגיד מחשב לפני 10 שנים, כרטיס קול שלנו והמקלדת, או הכרטיס קול והכרטיס הגרפי, המסך, היו מחוברים על אותו סט חוטים. ואז ברגע שאני דיברתי במיקרופון, לא רציתי שזה יפריע לכרטיס מסך. אז היה שעון שרץ על ה-enable'ים האלה, ונתן לכל רכיב במחשב זמן מסוים, מאוד מהיר, כן, זה עבד במגה הרצים, אבל זמן מאוד מהיר, שבו יכל לקבל אינפורמציה או לשלוח אינפורמציה למעבד או לשאר הרכיב. זה הרעיון של מעגל מהסוג הזה. והרגיסטר האחרון שנראה, זה רגיסטר שהוא אוניברסלי. שימו לב שכאן יש לי מולטיפלקסרים, כן, 4 מולטיפלקסרים, והמולטיפלקסרים האלה יכולים לשלוט על איך הרכיבים האלה עובדים. כן? יש למולטיפלקסר את שתי כתובות, S0, S1, כמו שאנחנו מכירים. עכשיו, אם המולטיפלקסרים נמצאים במצב של 0,0, הכתובות הן 0,0, כן? אז לא משנה מה הכניסות שלי, המוצאים לא ישתנו בכלל. בסדר? אם הכתובות שלי הן 0,1, אז זה הופך להיות shift left. זאת אומרת, הרגיסטר הזה מתחיל להזיז את מה שיש בו לכיוון שמאל. מקודם ראינו shift right, נכון? בדוגמה שלנו. הדבר הזה גם יעשה shift right אם הכתובות של המולטיפלקסרים הם 1-1. במקרה הזה אנחנו נבצע shift right. ואם הכתובות הן 1 ו-0, אז המעגל הזה מבצע parallel load, זה אומר את כל מה שיש לי בעין, תכניס ישר לתוך הרכיבים. בסדר? איך זה עובד? אז בואו נראה. אוקיי, אז נתחיל מהמצב ש-S0 שווה ל-0, S1 שווה ל-0, אנחנו במוד של no change. בואו נסתכל מה קורה. סימנתי את הכניסות והמוצאים הרלוונטיים בירוק כאן. אז S0 הוא 0, S1 הוא 0, כל המוקסים, המולטיפלקסרים, כן? הם לוקחים את מה שיש בכניסות 0, שזה הכניסה הזאת, הזאת, הזאת והזאת, ומחברים אותם למוצאים. זה המוצא, זה המוצא, זה המוצא וזה המוצא. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שהמוצא של הפליפ-פלופ הראשון נכנס לכניסה של המולטיפלקסר הראשון וחוזר אל אותו הפליפ-פלופ. אז אם כאן יהיה לנו 0, נקבל בכניסה 0 ובר 1 ונשאר על 0. ואם כאן המוצא הוא 1, אז נקבל 1 בסט, 0 בריסט ונשאר על 1. זאת אומרת אין שינוי, לא משנה כמה מחזורי שעון יעברו. אותו דבר עבור הפליפ-פלופ השני, השלישי והרביעי. זה מצב no change. בואו נעבור למצב הבא. המצב הבא, אני בכוונה קפצתי כי הוא המצב היותר פשוט, אחרי זה נדבר על השיפטים. המצב הבא הוא ה-parallel load. S1 שווה ל-1 ו-S0 שווה ל-0. זאת אומרת, המולטיפלקסרים עכשיו ייקחו את מה שיש בכניסה במספר 2 ויעבירו למוצא. אז שימו לב, גם בפליפ-פלופ הראשון, עם המולטיפלקסר הראשון, גם בשני, גם בשלישי וגם ברביעי, ניקח את האינפוטים שלנו, הפרלל אינפוט, האינפוטים המקבילים, והם פשוט ייכנסו לתוך הפליפ-פלופים שלנו. אז אם i0 הוא 0, שוב נקבל 0, ב-r נקבל 1 והמוצא יהיה 0. אם i0 הוא 1,
יהיה לי כאן ב-S1 וב-R0 נקבל 1, זאת אומרת המוצא יקבל את מה ש-I0 הביא לו, הוא נתן לו. אותו דבר I1 עם הפליפ פלופ השני, I2 עם השלישי, I3 עם הרביעי. זאת אומרת ברגע שהכתובות הן 1, 0, S1, 1 ו-S0 הן 0, ברגע שהשעון יתחלף, כן, במקרה הזה זה positive edge, כאמור, ברגע שהשעון יתחלף מ-0 ל-1, מה שיש ב-I, I0, I1, I2 ו-I3, מיד יעברו לתוך הדגלגים האלה ויטענו אותם בצורה מקבילית. נעבור למצב הבא. המצב הבא הוא Shift Right, 1-1. כן? אם יש לנו S1 שווה 1 ו-S0 שווה 1, אנחנו נמצאים במצב שהמולטיפלקסרים לוקחים את מה שיש להם בכניסה השלישית ומעבירים הלאה. נסתכל על המולטיפלקסר הראשון, יש לנו כאן Serial Input for Shift Right. כן? זה הכניסה הסריאלית מימין, היא נכנסת לכניסה השלישית של המולטיפלקסר והוא מעביר אותה הלאה אל הדלגלג. אז ברגע שהשעון יתחלף, מה שיש בקו הירוק הזה, ב-Serial Input for Shift Right, יגיע ל-S, אם זה 0, Q 0, אם זה 1, Q יהיה 1, כן? כי זה SR ויש לנו כאן מהפך, זה כמו D, והמוצא יהיה מה שיש כאן. אבל, בואו נראה מה קורה, המוצא שהיה כאן, לפני שהשעון יתחלף, נכנס למולטיפלקסר הזה, השני, לכניסה השלישית, ומגיע לדגלג השני. ומה שיש בדגלג השני, דרך המולטיפלקסר, מגיע לדגלג השלישי, ומה שיש בדגלג השלישי, דרך המולטיפלקסר, עובר לדגלג הרביעי. אז זה בדיוק כמו הרגיסטר הסריאלי שראינו. כל דגלג מחובר לכניסה של הדגלג הבא. כל מוצא של הדגלג אחד מחובר לכניסה של הדגלג הבא, ואנחנו מקבלים Shift Right, הזזה ימינה, הטענה סריאלית. המצב האחרון, שהוא המצב ההפוך של Shift Right, שהוא Shift Left. הדגלגים מתנהגים בצורה מאוד דומה, רק שהפעם אנחנו מטעינים מצד שמאל, Serial Input for Shift Left, כן, זה מה שפה בסגול, ומה יקרה? אז מה שיש כאן בסגול נכנס למולטיפלקסר האחרון, עכשיו הכתובות הן S1 שווה ל-0 ו-S0 שווה ל-1, כן, אז המולטיפלקסרים לוקחים את מה שיש בכניסה מספר 1 ומעבירים הלאה, אז ה-Serial Input for Shift Left דרך המולטיפלקסר נכנס לדגלג האחרון, הרביעי, ברגע שמגיע אותו שעון המתאים שמשתנה מ-0 ל-1, הדגלג הזה ייקח את מה שיש בסגול ויעביר למוצא, אבל באותו זמן, מה שיש כבר במוצא, בכחול פה, עובר למולטיפלקסר שנמצא לפניו, לכניסה 1, ומגיע לדגלג הקודם. הדגלג הקודם אותו דבר, כן, מה שיש פה באדום, מהמוצא שלו זה עובר למולטיפלקסר האחד לפני, המולטיפלקסר השני, ומגיע לדגלג שלפניו, והדגלג שלפניו בירוק עושה את אותו דבר לדגלג הראשון. אנחנו מבצעים את אותה פעולה של הטענה סריאלית, הטענה טורית, אבל הפעם מצד ימין אל שמאל, כן? Shift Left, זה זז שמאלה במקום לזוז ימינה. אז אלה ארבעת המצבים של ה-Universal Register הזה, זה רגיסטר שיכול לעבוד על כל המצבים, גם הטענה מקבילית, גם משמאל לימין טורית, גם מימין לשמאל טורית, וגם לשמור על המצב ולא לשנות כלום. זהו, זה היה המעגל האחרון שראינו השבוע. אז סיימנו את השבוע השמיני בקורס מבוא לחומרה. בשבוע הבא אנחנו נראה איך אפשר להשתמש בכל הדגלגים האלה, ולעשות דברים קצת יותר מתוחכמים, שלתכנן מעגלים בצורה שיכולה לקחת איזשהו רעיון או איזשהו תכנון, ולממש אותו ממש כמו מיני מעבד, כולל שימוש בזיכרון, בממש מצבים של זיכרון. קוראים למעגלים האלה מערכות מצב סופיות או מכונות מצב סופיות, ונדבר על זה בשבוע הבא. אז עד אז תודה רבה ולהתראות.